שיש, לא מה שאין. אבל אני רצינית, אבל אני לא יכולה. אבל הצלמיק, גדל לי פה צמיק, נו, אני רצינית. ענת, זה לא מצחיק. אחרי לי, אבל אם אני לא אצלם אותך, זה או מפה, או את הקרית. הצלמי מהציצי. אי אפשר. אני לא יכולה שתצלמי לי את הצמיג, ענת, נו. אז תכף אני נראית. אני מתחילה דיאטה ממחרנה, די. כן? כן, זה לא יפה. יאללה, מה עכשיו? מה, גול נפש, תסתכלי, מה את צלמת לי את הבטן? את בכלל מה את מצלמת? את לא צריכה להכין את כל הדברים? אני צריכה, אבל אני רואה אותך כל כך עסוקה ונהנית. אז מותר לי לצלמי את הבטן. צלמי מהציצי, מה את רוצה? מה מצליחה? אני רואה את זה לי שאני שתנה לך. Sí, no. הדרך הנכונה להכין ציפורן למילוי היא בעצם לשייף את האקריל כמו שצריך. לא להשאיר חלקים, גם אם יש התרוממות, גם אם האקריל יתנתק בצדדים, במרכז, מרכז זה פה, ורק אז להניח את החומר. היו הרבה בנות שרשמו לי בתגובות מתחת לסרטונים לגבי הרקת ולגבי כל מיני בעיות בציפורניים. הרבה מאוד בעיות בציפורניים נובעות מזה שההכנה לא טובה. לכן צריך להכין את הציפורן כמו שצריך על מנת לקבל חומר. אז כשלקוחה חוזרת אליכם למילוי, או שהיא מגיעה מבונת ציפורניים אחרת, אתם צריכות לשים לב שאין שום פתח שפתוח. ממש לשייף כמו שצריך את כל הציפורן, ורק אז היא מוכנה למילוי. בשום פנים ואופן אסור לשייף. אני יודעת שיש בנות שלקוחות חוזרות ויש כאן התרוממות ונתק מהאקריל. ברגע שיש כזה דבר ואתן לא משייפות ואתן שמות חומר, אז נוצר כאן כיס אוויר, ובכיס אוויר הזה ייווצר לחוט, ומהלחוט היא ירקת, ומהירקת פטרת, וזה מתפתח וזה מתפתח וזה לא נגמר. לכן חשוב מאוד להכין את הציפורן כמו שצריך למילוי. אז אני כרגע משייפת את כל הציפורניים, ואני אחזור אליכם להראות לכם ציפורן אחת, איך שייפתי את הכל, ואני מכינה אותה למילוי כמו שצריך. כרגע זה שיוף ראשוני, אני קצת מקצרת, אני מוציאה את הלק ג'ל, ועוברת טיפה על קו האפס. אז אני אחזור אליכם עוד כמה דקות. אז אחרי שהוצאתי את הכל ושייפתי את כל הציפורניים, אני מתחילה בשיטה משולבת, שזה קודם כל טבילה פעם אחת כל הציפורניים, לאחר מכן אני מאבקת ומתחילה בכדור אקריל. ועוד ציפורן אחת, לוקחת כדור, מניחה, ובעצם הציפורן סגורה, ועשיתי לה מילוי כמו שצריך. וכמו תמיד שאני אומרת בסרטונים, אם אתן מניחות את הכדור טוב, אין לכן מה לשייף. היי שירל, מה העניינים? אז שירל, בהמשך למה שראיתם מקודם, אני רוצה להראות קצת יותר. שירל, תביא את היד רגע שיציצו ויראו. את יכולה להסביר לי מה זה צריך להיות? לקה, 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 לקה. וואי, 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 וואי. אז אתן יכולות לראות איך זה נראה, כי זה לא מרוח טוב. אבל תקשיבי, למטה זה בסדר. את רואה? למטה זה בסדר, אין התרוממויות. לא, זה בסדר, אבל פה צריך לעשות למשל ציפורן, כי כבר יצא, ופה התחלתי לשייף. מה שבעצם אני רוצה להראות לכם, למרות שחשבתי שזה יהיה סרטון קצר, אבל קראתי לענת, לענתוש,
שתבוא גם לצלם עכשיו את הלקוחה, כדי שאני אוכל להראות לכם באמת איך מכינים בצורה נכונה ציפורן למילוי. הלקוחה הקודמת די צילמתי אותה מהר, כי לפעמים לא מצליחה באמת לצלם סרטון מלא, כי כמו שאתן יודעות, מי שמצלמת זאת ענת, ולפעמים נכנסים לקוחות ורוצים דברים, אז היא חייבת להפסיק את הצילום, ובאמת הרבה סרטונים לא יוצאים לעריכה, כי הם נפסקים באמצע. אז אני מקווה שפה לא יהיה הפרעות ואני אצליח לסיים את הסרטון הזה. תפסיקי לחפור, אז את תסיימי את הסרטון. ענת, אנחנו עוד פעם מתחילות? כן, את חופרת, חבל על הזמן, דברי איתם. ענת, אני יכולה לבקש ממך משהו? כן. כשאני מדברת, אל תדברי. חלי, זה ענת, אומר שאני לא אדבר כל היום. ענת, אני כרגע במונולוג ולא בדיאלוג, ואני מבקשת ממך לא לדבר. כן? כן. אז יאללה, דברי, דברי. למה? עסקי. מה הבעיה? תחתכי. שירה, איזה מזל שאת מכירה אותנו. ואת לא מתרגשת. לא מתרגשת בכלל. אז איפה הייתי? את רואה בגללך עכשיו שכחתי מה רציתי להגיד. פה, מה זה? זה הדבק פה? לא, זה גם ניסה לסדר רק ציפורן אחת, שהיא אפה. אוקיי. אז פה, אז באמת, אתן יודעות מה? אז זה אחלה סרטון. אתן יכולות לראות למשל לקוחה שמגיעה, ואיך באמת אתן מתגברות על הרבה מאוד בעיות לפני הנחת החומר. בסרטון הזה אני בעצם רוצה להראות לכם מה צריך לעשות מבחינה מקצועית לציפורניים לפני שאותמים אותן. וואי, איזה בועה, אתן רואות פה, ענתי, תעשי פה זום רגע. תסתכלו, בנות, אני רוצה להראות לכם שהרבה שואלות אותי. יש שתי בעיות בלאק ג'ל. יש את הבעיה הזאת שזה כאן מתקלף, ויש את הבעיה שנוצרים פה בועות. תסתכלו את הבועה הזאת, אתן רואות אותה? הנה, נלחץ עליה, אתן רואות? ואת זאת היא כאן, בקצה, תראו. תראו איך אני מרימה את הלאק ג'ל. למה? למה זה נוצר? אני העליתי סרטון במיוחד על זה. זה נוצר כי השכבה הזאת מאוד עבה. ומה שקורה במכונת UV OLED, השכבה הזו מתייבשת, אבל מה שלא מתייבש זה השכבה הזאת כאן למטה, כי האור חודר פה, הוא לא חודר יותר עמוק, ואז מה שקורה, הלק לא מתייבש כמו שצריך, פה זה נשאר לך, ואז קורה שפתאום יש כאן בועה. אתן רואות את הבועה? רגע, שחררי, הנה, אתן רואות כאן את הבועה? הנה, תראו אותה. אני לוחצת חזק, תראו אותה, זאת הבועה. וזה אומר שהמריחה הייתה יותר מדי עבה. ולכן הלק מקבל את מה שהוא מקבל. עכשיו, איפה הייתי? אני קופצת מדבר לדבר. כן, הזכרתי. אז מה שבאמת זה טוב, שאני באמת יכולה להראות לכם, כי כאן כל ציפורן משהו אחר, באמת איך צריך להגיע למצב שהציפורן מוכנה למילוי. אז ככה, אני אסדר רגע את מה שאני צריכה פה לסדר. רגע, זהו. בעצם ענת, אל תפסיקי. בואי נמשיך. מקווה שהוא לא יהיה ארוך מדי. אז בואו נסתכל על הציפורניים של שיראל. אז בעצם הציפורניים כאן לא מוכנות למילוי. יש עדיין חלקים שהייתי רוצה לשטח אותם יותר. פה החומר יותר מדי צמוד לסי. מה שאומר, לא רק שאין לי מה לעשות כאן מילוי, היא גם סתם עבה ונפוחה ושמנה יותר, והחומר מאוד צמוד. אני צריכה לשטח את זה לאפס. כאן צריך לשים ציפורן. פה אני חושבת שצריך קצת לשייף יותר. כאן יש טיפה התרוממות בציפורן הזאת, אתן רואות, זה יורד אפילו פה למטה. אני אראה לכם איך אני מסדרת, גם פה יש התרוממות, כי החומר ממש על האור. אז בואו נתחיל. אוקיי, אז אני מתחילה מזאתי. בעצם אני עומדת על קו האפס, ומשייפת אותו עד כמה שניתן. אני כבר פחות או יותר נותנת צורה לציפורן, וממשיכה הלאה. בצורה הזאת, כשאין לי שום התרוממות, גם לא קלה, והחומר אטום וצמוד לציפורן, רק אז אני יכולה לעשות מילוי. עכשיו עוד דבר. בשלב הזה,
אני תמיד שואלת את הלקוחה מה היא רוצה. כי אם היא רוצה להגג'ל, אז אני לא צריכה כזה לדקק יותר מדי את הציפורן. קצת אני משטיחה אותה, למרות שיש לי ציפורניים שהן די אבות, אבל אם למשל היא רוצה אקווריום, אז עדיף לי לשטח את זה מאוד, כי אז אני שמה את האקווריום, ואז אני שמה את החומר של המילוי, ואז הציפורן יוצאת כזאת אבה, ואני יושבת המון זמן ומשייפת, וגם כשאני משייפת היא קצת נפוחה, כי לא עשיתי להכנה כמו שצריך. זה במקרה של אקווריום. לכן, שיראל, מה בא לך לעשות היום? מה שאת רוצה. מה עוד פעם, תגידי? מה שאת רוצה. יו, בנות, שמעתם? שמעתם? מה שאני רוצה. ענת, שיראל, תחשבי טוב. ענת, מה אני ביקשתי? שאני מדברת, את לא מדברת. לא אומרים, תעשי מה שאת רוצה, אם את רואה להשתולל. איזה צבעים שבעלה ובאיזה צורות שבעלה. לא, אני מתה, אני מתה, איזה כיף. טוב, אז הנה אני ממשיכה. אתם יודעות מה? בסוף הסרטון הזה יהפוך סרטון רגיל. כולה התכוונתי להראות רק איך עושים מילוי בצורה נכונה. פה אני צריכה קצת לחפור. שיראל, תגידי לי אם זה חם לך. אני משייפת בראש קר בית קרחת. הנה, הוצאתי את ההתרוממות, אתן רואות. ענתי, תעשי פה זום. אני ממש רוצה שהם יבינו הכל. תראו, זו הציפורן הטבעית, וכאן זה החומר. אז פה טיפה היה לה התרוממות, והחומר היה ממש פה על האור. אין מצב שאם היא לא הייתה מגיעה אליי, אז היה פשוט מתרומם. ואחר כך אני אדחוף לה טיפה פה את האור, שיהיה לי מקום יותר. לא להסיר אור בבנייה או מילוי, לדחוף את האור כן, ולהוציא את האור השקוף. אז אני משייפת, והיא ממש ממש שמנה, היא חייבת דיאטה. אני גם מתחילה דיאטה מחר, שיראל. ענת, אני לא ביקשתי תגובה. האמת שחזרנו מרולדין עכשיו. מלחם. חזרנו מרולדין. חבל, עכשיו קיץ, ואז חגים, מגיחה. לא מבינה, לא מבינה, שיראל, הלכה לי הדיאטה, קניתי בגדי ספורט. את לא מבינה איזה בס הזאת. פתאום אני מגלה לפני כמה ימים צמיד. מה זה בבטן? אל תשאלי. אל תשאלי. שיראל, את מכירה את אלה שקונים את ההליכון ומתלהבים, ואחר כך הוא עומד בתצוגה? הוא לא תצוגה, זה מתלהב בדין. היא הלכה וקנתה את כל תצוגת האופנה של הספורט. היה לפתח. קניתי טייצים, קניתי נעריים, שמתי את הטייץ, שמתי את הנעריים, ושאלתי מתי יורדים במשקל. זה מה שרחלי עשה. רגע, שנייה. אתן רואות בנות לעזר המה הורדתי את זה, תסתכלו, כמעט ציפורן טבעית, את כל הנפיחות הורדתי לה, למה? כי אני לא יודעת מה אני הולכת לעשות לה, היא גם ככה הייתה מכוערת בשמנה, אבל אם אני רוצה לעשות לה אקווריום, עדיף שזה יהיה לי נמוך. עכשיו פה אני צריכה לבנות, אני לא עוברת עם ראש קר הבית. בנות, באמת, אני רוצה להגיד לכם, כי אני מקבלת הרבה שאלות, שלא יעבדו עליכן. ראש שיוף קר הבית, ולא מעניין אותי איזה צורה יש לו, גזר, טירס או אבוקדו. לא שמים ראש שיוף קר הבית על ציפורן טבעית. בשביל ציפורן טבעית יש ראש שיוף שקוראים לו ראש אבן, בטח לא ראש קר הבית, ולא מעניין אותי באיזה צורה הוא בא. זהו, זה הצעה שלי, אם בא לכם תיקחו אותה. הלאה, שם אני, רגע, בעצם את רוצה ציפורן קצרה, נכון? אז אני אעשה ציפוי, אני לא צריכה לבנות. הלאה, זו פחות או יותר נראית בסדר. כן, יופי, ואני רק אדקק טיפה. ואני מתקרבת, ענת, את נשנת עליו? או שנדמה לי? כן, כי את מדברת הרבה, ואני צריכה לנוחות. את יודעת, כל כך בא לי שיהיה מצלמה מולנו, שהם יוכלו לראות מה את עושה לי. שיראל, זה נוח או לא? נכון? בבקשה. חולצה עם הקריות של פעם. מה זה פה? זה כנראה מילה קודם, יכול להיות? זוכרת שעשו לך ורוד? נשאר קצת מבצבץ. חלי, את שמעת מה שיראל אמרה לך? שנייה, מאמי, הגענו לציפורן בעייתית, שדי מבהילה, אפילו גם זאתי, כי יש התרוממויות. עכשיו, בנות, אני הורדתי, העליתי לערוץ בערך לפני שנתיים, שני סרטונים על התרוממויות, מה עושים ואיך מטפלים ובאיזה מקרים ההתרוממות. אני ממליצה לכל אחת לצפות בהם ולראות כיצד מטפלים, ואז זה יעזור המון. עכשיו, יש מקרים שבאמת יש אפשרות להסיר,
את הכל ולא צריך לשייף ולגמור את הציפורן הלקוחה, ויש מקרים שאתם כן יכולים להציל את הציפורן. אז זה מאוד מאוד תלוי. כרגע, בגלל שאני מורידה את הפס פה של ההתרוממות, נהיה לי כאן אובי. אז מאוד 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 חשוב להוריד גם את האובי בקצה החופשי, שלא יהיה לי כזה מדרגה פה יותר מדי עבה, שהציפורניים יהיו שטוחות לגמרי. וגם פה אני מסירה את החלק. לפעמים שלקוחות רואות את זה והן אומרות לי, תורידי מה, תורידי את הכל, ואני אומרת לה, לא, למה? אני כבר מסיימת. כי הקטע הזה עכשיו להוריד, לשייף לה, להוציא לה את הכל, לבנות חדשה, זה גם גוזל זמן שלא תמיד יש לי, וגם לוקח ממנה תיקון ציפורן, אז אני חוסכת לה גם כסף, ולי אני חוסכת את הזמן, והכל בסדר. הנה פה עוד התרוממות, אתן רואות. ענת, את עושה זום? כן, כן. אז אני מורידה, אתן רואות, מסביב, מסביב, כי החומר היה קצת קרוב לאור, ומתפטרת ממנו, ומתחילה להניח פה, כי זה יותר גבוה לי מהאפס. אם אתן מבינות למה אני מתכוונת, אז אני מניחה את כל זה, אני לא צריכה את כל האובי הזה כאן. אני כאילו מתחילה עבודה חדשה שלי, מילוי שלי. אני מנסה למחוק את העבודה הקודמת ושהיא תמשיך להיות שלי. אגב, דבר מאוד מאוד חשוב שתדעו, שמישהי באה למילוי ממישהי אחרת, מעבודה של בונת ציפורניים אחרת, בפעם הראשונה זה לא יתקבל כמו שאתן רגילות לעשות, כמו היד שלכן. זה לוקח בין מילוי אחד לשניים, לפעמים אפילו שלוש, למחוק את היד הקודמת מכל הבחינות, לא רק מבחינת עבודה, מבחינת הצורה, הכל, עד שזה מקבל כבר את היד שלכם. היד שלכם, אני מתכוונת לזה שאחת יכולה לעשות מרובה והשנייה יכולה לעשות גם ציפור מרובת, אבל המרובת של זו והמרובת של זו לא יהיו אותו דבר. לכל אחת יש את היד שלה, את העיצוב שלה. לכן זה לוקח קצת זמן עד שזה משתנה, אבל אני עושה די עבודה גדולה כרגע, כדי באמת לשנות לה עד הסוף, ולהשתדל להוציא אותה כבר עם היד שלי. יש פה עוד התרוממות קטנה, ואני מוציאה. היה. היא פשוט הזיזה לי את הראש חזק. אתם מבינות שאני משייפת שכרגע הראש שלי נוטה למטה. זה לא יאומן מה האישה הזאת עושה לי. אני חייבת לשים פה מצלמה ממול שתראו את זה. רק בשביל הצחוק. זהו, שייפתי. אז זהו. אז הציפורניים כמעט כמעט מוכנות. אני הולכת לדחוף קצת את האור של שיראל ולנקות פה גם כן עם ראש אבן. ואם אני אצליח, אני אחזור אליכם, אני אראה לכם מה אני עושה לה. אם לא, אז לפחות הראיתי לכם איך באמת מכינים ציפורניים למילוי בצורה הכי נכונה וטובה, שכרגע אני שמה חומר, לא יהיה לי שום כיס אוויר ששם חלילה יכול להתפתח דברים לא כל כך נעימים. אז אני אגיד לכם תודה שצפיתם. אם אני אוכל לחזור, אני אחזור. אז אני סיימתי את המילוי, אחרי שהראיתי לכם איך הנחתי את החומר, כבר שמתי את החומר והכל בסדר. פה אני הולכת לעשות לה איזה משהו מאוד נחמד. זו הציפורן היחידה שעשיתי אקווריום, ואני באקווריום לא נזהרת שמה שאני עושה לא, אני לא אשייף את זה, מכיוון שבמילא אני הולכת לעשות לה משהו כאן למעלה. אז זה לא מפריע לי, מה שחשוב לי שהעבודה תהיה טובה. זאת קצת עקומה אם אני מסתכלת. כן, קצת. אז אם אני אצליח ככה לצלם את כל מה שאני עושה, בקרוב אני הולכת לשחק לה עם לק ג'ל, ואם אני אצליח לצלם את זה עד הסוף, אז אני אחזור שוב.